בקיצור, אז מה אתה מחכה לצלם, לא מחכה לצלם. בקיצור, רצינו להכין לכם סרט חתונה. בכל פגישה כזאת יש יותר מדי אנשים שאומרים מלא דברים לא חשובים בכל מיני צורות. יש את העורך דין החופר. בוא'נה, אנחנו לא יכולים להעתיק את זה, זה הפרת זכויות יוצרים, חייבים לעשות משהו מקורי. יש את הרופאה של החבורה. פיזיולוגית אתם אולי בני 30, תכלס, ילדים בני 3. הלארד שמפנק את כולם. ילדים, הבאתי הפתעות. הרקדנית שמנסה להכניס כמה צעדים בכל דבר. אני יודעת, בואו נעשה ריקוד. מה פתאום? יש את זה שתמיד מנסה להכניס הכל לאקסל. רגע, אבל לפי האקסל שלי, עכשיו אותו של מטר. יש את הקצין שעוד לא השתחרר. 30 שניות, פתחתם לי פוחד, סוס! אבל אנחנו כבר בחטא. ומעבור. ויש את מוצ'ניק. אבל, אני לא אומר פה כלום עכשיו. אחרי שסיימנו לאכול, החלטנו שצריך ללכת על משהו מקורי. אי אפשר להעתיק כל הזמן, חייבים לעשות משהו מקורי. גוף גוזל, חתוך את השמיים. היא לא דומה לאף אחת אחרת. ואז נזכרנו בבוסמט. אולי סתם נשים הרבה תמונות מביכות שלהם? זה לא יתפוס. מה אתם אומרים? אולי נעשה הרלם שייק? אין מצב שאני עושה הרלם שייק. וואו, זה מה זה לא מקורי. הרגשנו תקועים. אכלנו קצת, שיחקנו קצת, אכלנו עוד קצת, ועוד קצת, ושיחקנו. חלאס, תעשו כבר שיר מגניב וזהו! אימצנו. מגנטי הצטלמה בחתונה של חברה, מקרר אותה רע, והחליט רוצה אותה. בהתחלה היא התחמקה, אמרה הוא מבוגר נורא, כשחזרה מבאר שבע היא שינתה את דעתה. בטכנולוגי הוא למד בכיתת מחוננים, בעצמונה הוא חתך בסופשים ארוכים. הוא עבד המון בחו"ל בעגלות בקניונים, בעברית ובהשפיע בשגם ומותגים. לתל אביב הם מתנחלים, טוליו המושניקים, עוצי עוציה וגובה, והצגות תמיד הולכים. הסתובב קצת וחזרה בהפתעה, היא חיכה להצעה בהפסקה הפעילה. היא יודעת לבשל רק חגיתה וירקות, מדריכה שמתעצלת לקיים 5 דקות. בתל אביב הם מתנחלים, טוליו המושניקים, עוצי עוציה וגובה, והצגות תמיד הולכים. בוסמת אוכלת ורוקדת מבלה באגודה, אלי צודק ומנצח בשירה שלו נראה. חושב שהוא הכי צודק אבל אופציות הוא בודק, מצא פרגית וצעירה וביניהם יש אהבה. בתל אביב הם מתנחלים, טוליו המושניקים, עוצי עוציה וגובה, והצגות תמיד הולכים. לתל אביב הם מתנחלים, טוליו המושניקים, עוצי עוציה וגובה, והצגות תמיד הולכים.
בקיצור, רצינו להכין לכם סרט חתונה. And then I saw her face